תיאטרון האבסורד באונסקו נמשך. והיום הארגון הזה קיבל עוד החלטה הזויה, שאומרת שלעם ישראל אין קשר להר הבית ולכותל. אז מילא שהם לא קוראים תנ"ך, אבל אני מציע לחברי אונסקו לבקר בשער טיטוס ברומא. שם הם רואים מה הביאו הרומאים לרומא לאחר שהם החריבו ובזזו את בית המקדש בהר הבית לפני 2000 שנה. רואים שם חרוט על שער טיטוס את מנורת שבעת הקנים, שזהו הסמל של העם היהודי, ואני אומר לכם גם הסמל של מדינת היהודים בימינו. טוב, תכף אונסקו יגיד שגם הקיסר טיטוס עסק בתעמולה ציונית. לומר שלישראל אין קשר להר הבית ולכותל, זה כמו לומר שלסין אין קשר לחומה הסינית, ולומר שלמצרים אין קשר לפירמידות. בהחלטה האבסורדית הזאת אונסקו איבד את מעט הלגיטימיות שנשארה לו, אבל אני מאמין שהאמת ההיסטורית היא יותר חזקה, והאמת תנצח. ואנחנו עוסקים היום באמת.